בעצם עם שמזדהה. כן, אבל בתוכו יש לו את ה... הוא אפילו לא מחפש את זה. זה כאילו שם. זה מה שעובד. זה מה שעובד כרגע. אני יכולה, אני צריכה ללכת לרופא, אני אוכלת. אבל אין לי שום קונפליקט כבר. אין לי כבר חיפוש פנימי. אין לי כבר... אבל כבר הקטע, יש אלוהים, אין אלוהים, מי אני, מה אני, לא אני חי, אני צריכה לדאוג לשכר דירה, לאוכל אני דאג, כי אני דואגת, זה ההוויה. אבל לא ממקום של אני מוטרדת, או בחרדה, או בחיפוש של איזה דרך מסוימת שתביא לי את האור. אתה לא מחפש את האושר, אתה יודעת איזה דבר כזה שלא מחפש את האושר? נגיד שאתה מתעללים בך ואתה לא מחפש את האושר. תחשבי, זה הכי מתעללים בך, הכי רע לך ואתה לא מחפש את האושר. מה אתה? אז אני מבינה שזה רק מתרחב ומתרחב ומתרחב. ככל שמקבלים את השכל הנוכחי ועושים כן את הזיכוך של האפשרי וכולי, אז כבר נמצאים יותר ויותר במקום שלא שואל. עדיין, עד שנמצאים שם לגמרי, כאילו, כי גם לי יש עדיין את הנפילות, שזה לעתים די רחוקות, אבל אז זה כל כך עוצמתי, כי זה עוד נקודה של זיכוך. אפילו תזמי לב, נגיד היא הגדיר את זה כנפילות, יכולה להגדיר את זה כמצבים. מהצד של הנפרדות זה נפילות, מהצד של האחדות זה מצבים. מהצד שאין שאלה, מה אכפת לי שיש לי נפילות? לא, אני... מהצד שיש שאלה, אבל יש לי נפילות, זה כאילו, זה בדיוק לא דבר. נגיד שאתה אומר, למה אני היום בדיכאון? מה הבעיה בזה? כאילו, מהצד שאתה בנפרדות, אתה יודע, יש לי לפעמים, אני לפעמים בדיכאון. מצד שבאחדות עושה לי בדיכאון, מה הבעיה? כאילו, איפה פה הבעיה? אני קיים, יש לי רצון, אני בדיכאון, מה הבעיה בזה? כי אין לך בעיה בשום דבר. כשאין לך בעיה עם שום דבר, אז גם אין לך בעיה עם זה שאתה קיים, ואין לך בעיה עם זה שיש לך רצון, ואין לך בעיה עם זה שאתה בדיכאון. תני את הסיכום שלך. קשה לי להאמין שאתה... אני לא. הייתי, קשה לך להאמין, אז לא. שיש הוויה... אז לא. לא, יש הוויה כזאת, זה ברור, כי יש את כל הצורות. יש את כל הצורות, נכון? שיש את כל הצורות? זה פשוט הווה את עצמה. כי אתה עובד, בן אדם שעובד את עצמו, הוא לא... הוא יודע... כל האפשרויות פתוחות, וכל מה שבא זה בסדר. תחשבי שאתה כמו אלוהים, אין הבדל. כן. כל מה ש... צורה כזו אולי של כמו... אם אני יכולה להזדהות עם משהו בה, זה כמו איזה ילד שחי. פשוט בתור ילד בין... כמו שהמבוגרים תופסים ילד שחי. כי ילד שהוא חי יש לו מלא בעיות. כמו שאנחנו מדמיינים ילד שחי. אוקיי. ואז אם הילד לקחו לו את הצעצוע, זה לא בסדר, וזה בסדר שזה לא בסדר. כאילו זה... אפילו זה, מה שלא בסדר, זה בסדר. אל תחזי בילד, לא על הילד. ההוא שלא נמצא, בואי נדבר על ההוא שלא נמצא. הוא מבחינתו תיקח לו, תביא לו, הוא לא נמצא. אבל הוא גם נמצא. כן. נהיה, את הסיכום שלך. זה מצב שהכל בסדר. ואם לא בסדר, ואם לא בסדר. גם לא בסדר, זה גם בסדר. למה זה בסדר? כאילו, שום דבר לא פוגע בך, לא... למה? אבל אם... למה זה בסדר? למה הכל בסדר? כשאתה רואה הכל שווה, זאת אומרת... אבל למה? למה? למה אני רואה... למה רואים הכל שווה? כן, למה? תראו, ככה אני עדיין מבין או לא מבין. מבינה? אני פשוט שואל. נו, למה באמת? למה הכל שווה? רגע, אתם... כן, למה? תחשבי. אין פה שאלות, כי זה הכל אחד, זה אחד. אבל למה? למה שאני אראה את זה כאחד? למה זה אחד? כי זה גם, כי כל המציאות הזאת זה... אולי לא. זה שברא אותה. אולי לא. אולי לא. אז מה? אבל מה זאת אומרת אז מה? אבל יש איזה בעיה. לא, אין לי בעיה עם זה. איך זה שאין לך בעיה עם זה? אני לא רואה שום בעיה בינתיים, זה אתה מעלית את הבעיה. נכון, אז אני מנסה להבין, אבל יש בעיה. אבל איזה בעיה יש? נגיד בעיה, נגיד יש לו כאבים, דוגמה. נגיד שהוא בבעיה.
אז הוא רואה את זה גם כ... יש לו כאבים. וגם... עם כאבים עם איזה בעיה. אבל אתה יודע את הכאבים, כן אני יודע שאצלה, כאבים זה הרבה. תגידי, כשמישהו שואל אותך למה זה בסדר, אז אני מחזיר את הכדור אליו, למה זה לא בסדר? את הבנת? מה הבנת? את מבינה את הנקודה הזאת? ואם אני מנסה לאחז במשהו, אז אני מרגיש צורך להגן על זה. אם בן אדם נאחז בזה שהכל בסדר, הוא נאחז בזה, אז הוא אומר לו, מי אמר שהכל בסדר? ואז הוא מתחיל לתת לך תשובות, הנה, אני אוכיח לך שהכל בסדר, אני אוכיח לך, אני אוכיח לך שזה אחד. אבל אם אתה מבחינתך לא יודע שום דבר, מה שאתה רוצה טוב, בסדר, לא בסדר, כן בסדר, מה שאתה רוצה, בסדר לך. ואז מישהו אומר לך, אבל למה אתה מושא זה בסדר? אז אתה אומר, סליחה, למה לא? כאילו, מה הבעיה? למה לא? כאילו, אומר לך, מה זאת אומרת? אבל זה רע. אתה אומר, למה זה רע? כאילו, זה הפוך. תבנת? כאילו, למה יש לך שאלה? אני לא מנסה למצוא לך תשובה, אני שואל אותך למה יש שאלה, איפה השאלה, מה השאלה? שתוכיח לי שיש שאלה, אני אמצא לך תשובה, אבל אני לא מוצא לי את השאלה. את הבנת את ההבדל? רגע, את הבנת את הנקודה? אז תסבירי, את הבנת את הנקודה? שעכשיו מה שאומר, תסבירי. שבעצם אתה, זה לא להיאחז בכלום, כי ברגע שאתה שואל אותה ואומר לה מה הבעיה, אז היא אמורה להפנות אליך בחזרה. לא אמורה, אז היה אמור להיות כבר. לא אמורה, כאילו, אבל אם מישהו באמת אין לו בעיה, אז הוא אמור להגיד לך, אין בעיה. נגיד החירש, אתה אומר לו, תגיד לי, אבל אתה רוצה שאני... זה מפריע לך המוזיקה? אני אומר לך, מה? אבל אם הוא חושב עדיין שיש בעיה, אז הוא ינסה להגיד, אין בעיה, כי זה לא... ולתת הסברים. אבל אין פה מה להסביר, כי אין שאלה בכלל, אז הוא יפנה אליך בחזרה, כאילו, כן, תגיד לי מה הבעיה, ואני אגיד לך, מה... הבנת את הנקודה, את הבנת את הנקודה, מה הבנת? אני רק מחדד לכם את זה, אני רוצה לחדד, מה? זה פשוט, וכמו שאני, זה עולה לי בראש עכשיו, נגיד לשאול אותך, אם לא היית רוצה ללמד את זה את כולם, אז... הייתי רוצה. אז מה זה משנה אם יש כאלה שמאמינים בלייטמן, ויש כאלה שבברג, ויש כאלה באיזה שם אחר, מה זה משנה? יש כאלה עובדי אלילים, ויש פה, ויש הכל. מצד שני, אבל יש גם את הצד השני. שאתה רוצה. אתה גם רוצה הכל. אתה לא רוצה כלום. שניים יש, יש את שני היבטים. דברי את. אני לא יכולה להגדיר כלום. מה אני אגדיר? תגידי, את לא מסוגל, מה, את נאחזת בלא להגדיר? לא, אם אני אגדיר אז... ראית, אז את נאחזת, ראית? אם אני אגדיר, אז. זאת אומרת שהיא מנסה להיחס בלא להגדיר. אבל שם למה אמרת, אמרת, אם אני אגדיר, אז. אני לא יודעת להגדיר. זה גם סוג של אחיזה. אוקיי, מה את לא יודעת להגדיר? אני מבינה משהו בזה קצת מורבלי. כאילו אני מבינה שעוד פעם אני אגיד, הכל בסדר. ואז מישהו יבוא להגיד לך, למה את אומרת שזה בסדר? מה הוא מנסה לעשות? להרער לך את המחלות שלה בסדר. רגע, למה את אומרת שזה בסדר? זה לא בסדר, למה את אומרת שזה בסדר? תגיד, תוכיח שאתה שזה לא בסדר, נכון? אני אומר לך, מה זאת אומרת? מה, אני צריך ללמד אותך? מה, את לא יודעת שזה לא בסדר? מה את אומרת? תוכיח אתה שזה לא בסדר. הוא אומר לך, אבל מה זה? זה ככה, זה מה, את מתכחשת לעולם? מה, את חיה בהכחשה? מה? נו, מה? מבחינתך זה בסדר. כן, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? חייב בהכחשה? כן, מה אתה רוצה להגיד? שאני חייב בהכחשה? מה אתה רוצה להגיד? זה בסדר שזה לא בסדר מבחינתך. זה לא בסדר, זה גם בסדר. שימו לב, שימו לב. גם לא בסדר וגם שני... שימו לב, שימו לב. בסיכומו של דבר, בשורה התחתונה, הכל בסדר. שזה לא בסדר, שזה גם בסדר, והיא עדיין עושה... בואי נעשה את זה הפוך, בואי נעשה את זה הפוך. אני רוצה לשכנע אותה שיש לה בעיה. בואי נעשה את זה הפוך. והיא לא רוצה להשתכנע שיש לה בעיה. בואי נעשה את נגיד שיש לך איזה בעיה, אני אומר, זה גם בסדר. אז תעשיתי התנגדות. תעלי התנגדות. מי אמר שזה בסדר? לא יודע, אולי זה לא בסדר. נו, אז מה השאלה הבאה? רגע, אז אם זה לא בסדר... מה, אתה בטוח שזה לא בסדר? לא, אז מישהו אומר, רגע, אז אם זה לא בסדר, אז אתה צריך לפתור את זה. לא יכול להיות. איך מה, זה לא מטריד אותך? לא יודע, זה לא מטריד אותי. איך זה לא מטריד אותך? לא יודע, אני מוצג. כאילו, אני לא יודע. זה מטריד אותך, תפתור, לא יודע, אין לי מושג. מה, אתה בטוח? לא יודע.
כל מה שאני יכול להגיד לו זה, תראה, אתה בן אדם חכם. לא כמובן, אתה חכם. אתה סורר. ואתה מדי, זה פשוט, והמוח הוא גם אני רוצה... לתפוס משהו. זה כל כך פשוט, זה... זה לא כל כך פשוט, זה פשוט מדי. זה פשוט, והמוח הוא לא רגיל לפשוטות. זה כמו שהיה מישהו שבהתכתבות באינטרנט הזה, זה מישהו שלנו זרק שאסור שישכנעו אותנו שדברים לא בסדר ורעים, שהם בסדר, כאילו שזה ממש סכנה בשבילנו, אבל זה צריך להבין שזה לא עניין שעכשיו מי שיצא מפה ילך לקפוץ לתוך האש או משהו כזה. במקרה קודם כל דיברתי, במקרה אבל דיברתי ספציפית על זה בהרצאה. במקרה, מה שדיברנו אתמול על ההרצאה, על הפשעים וזה, במקרה, את שמעת את ההרצאה? במקרה, איך שהתחלנו לדבר על זה, כבר הסברתי את הנקודה הספציפית הזאת, שבן אדם יכול לאחז, או בסוף יכול לקפוץ לתוך האש, אבל אז אמרתי, בואו נקפוץ לתוך האש, זה גם בסדר. ההרצאה של הפדופיליה, לא שומעת. זה שני, זה מה... יכול להיות שדיברנו על זה בלי וידאו, לא, דיברנו על זה בתוך הוידאו. פדופיליה, שאמרת שאתה לא רוצה. כן, לא רוצה לשכנע אותך, זה בסדר. יכולים... כן, אבל אמרתי לך כך עוד דבר, שגם אם זה גם בסדר. כי גם זה צורה, זאת האמת. שהכל בסדר. לגרוע אותך. יכולים לגרוע אותך. במקרה הכי גרוע, נמצא את עצמי על הצלב. זה הכל. אז יהיה, אז יהיה, ישו שלוש. הכי גרוע. מה יכולים לעשות לך? מה יכולים לעשות? מה יהיה? אתה חווה את זה, אנחנו... אני לא חווה את זה. לא, זה לא מעניין. את חייבת להבין, כשאתה בסוף, אתה לא מנסה להיחס גם בחוויה הזאת. ולכן גם אם אתה לא חווה את זה בסדר. עכשיו אפשר להגיד, כאילו זה לא משנה לך, זה בכלל לא משנה לך, לא, אני לא רוצה. אתה לא קשור לכלום, זה נכון? אם אתה קשור... אתה לא מנסה להתאפס, את קוראת אינסטינקטיבית, את מנסה להתאפס, לא, אני כן קשור. קשור, כן קשור לדברים, וגם... אבל הוא גם לא קשור, נכון? לא, אני רק קשור. אם אתה קשור, אז זה סבל. מה קורה סבל? אוקיי, נכון. קשור, מישהו שאל אותי, מה זה שונה בבודהיזם? כי ההגדרה הפורמלית של הבודהיזם זה הדרך להשתחרר מהסבל. ואני אומר, הדרך ליהנות מהסבל. זה משהו אחר. זה שיטה אחרת. בדרך לדעת שאתה בכלל הגורם לסבל, ולא להשתחרר ממנו. רק אם אתה נהנה, הסבל רק אז אתה לא סובל. אז בואי נחזור על זה עוד פעם. אם עכשיו נגיד את חושבת על משהו שהוא בסדר, נחזור על זה עוד פעם, את חושבת על משהו שהוא בסדר, אז אומרת לך מחשבה, רגע, למה את אומרת שזה בסדר? עכשיו, פה יש לך את הבחירה, כאילו. עם מי אני מזדהה? כאילו, על מי חובת ההוכחה? האם עכשיו אני צריכה להוכיח שזה בסדר? ואז נפל בפח, כי אני לא יכולה להוכיח שזה בסדר. או שאת עושה, רגע, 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 למה אני צריכה להוכיח שזה בסדר? תוכיח לי שזה לא בסדר. אז אומרים לך, מה, את... אבל את חייבה הכחשה. טוב, אני חייבה הכחשה, מה הבעיה?